התרגיל הבא, תרגיל נחמד, לא משובח מדי, אבל ככה בא להמחיש עד כמה זה נעים לעבוד עם האקסל לכל מיני מטרות. וכאן עשיתי רישום טיפולים ברכב. מעקב אחרי אוסף הטיפולים שלכם עם האוטו שלכם, יכול להיות שבהמשך, בכמה לחיצות כפתור, נהפוך אותו למעקב על צי הרכב השלם. אז ככה, קודם כל אני מבקש, בכל התאים האלה כאן צריכים לזין את הנתונים הכללים לגבי הרכב. אז אם אני אקח את עצמי, אז השם שלי זה זוהר סאקס. סוג הרכב שיש לי זה סיאט. והדגם איביזה. יפה. השנה היא זה 2011 נדמה לי. משהו כזה. מספר רישיון 1-1-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת. ומספר הזוי של הרכב, אותו כנל. אוקיי. נתונים האלה ברשותכם השארתי חסוי. מה כאן? כאן אנחנו מדברים על כל מיני תאריכים של להכניס להם את הטיפול. נניח, עשיתי כאן טיפול 5000. והוא בוצע בתאריך הראשון לחמישי 2013. זה יהיה התאריך הראשון. אני מבחינתי כאן מתאריך אותו התאריך הזה, הראשון שהתחלתי לטפל בו. אז במקרה הזה, כל מה שאני צריך לעשות, שווה ולהצביע לתאריך הזה. זה היה מאוד פשוט. השאלה היא נשאלת, וכל פעם אני אקח את התאריך הבא בתור. נניח שאנחנו עושים, אני עושה טיפול פעם בחודש. אז ניקח כאן את הראשון ליוני. אני אסמן את שניהם, ואני אמשוך, נניח הפעם, רק את כאן. איך אני אדע מהו הטיפול האחרון שביצעתי מבחינת התאריך? למעשה זה המספר המקסימלי בין כל המספרים האלה. אז אנחנו נלך כאן לסיכום אוטומטי, יש לו משולש קטן לצידו, ונשתמש בפונקציה מקסימום. ואתה תיקח את כל התאריכים כולם, בלי יוצא מן הכלל, גם הריקים, ותמצא לי בית כולם מהו האיבר המקסימלי. והנה כאן הוא מוצא. אם אני אקח כמובן עוד טיפול אחד חודש אחרי זה, מיד זה ישתנה כאן במקום הזה. אם אני אוריד את הטיפול הזה, במקרה הזה זה לא, כי לא לקח לי את המינימום. יכלנו באותה שיטה לעשות גם למחוק אותו ולהגיד לו כאן, בתאריך הבסיסי, מהו המינימלי, המינימום בין כל סדרת התאריכים. ואז במקרה הזה באמת הוא לוקח, הוא מתעלם מהתאים הריקים, הוא לוקח את הראשון לחמישי. כמו שאמרנו, אם לא היה נתון, הוא היה לוקח את הראשון לשישי. אז זה לגבי הקטע הזה. מה עלות הכולל של טיפולים? כאן בשורה הצהובה, כל פעם יש לי את העלות של כל טיפול. ואני מכניס את הנתונים עצמם. אז העלות הכולל של כל הטיפולים יהיה הסיכום, למעשה הסיגמה, של כל אותם תאים צהובים, שכרגע לא קיים. אבל בעתיד, שיהיה נתון, וכאן נניח על החלפת שמן, שילמתי כאן 300 שקל, ועל גירוש של דה 150, זה לא החלפתי, שמן גיר עלה לי 500, אישור גלגלים עוד 200. זה היה הטיפול. אז כאן אני צריך לסכם ולדעת כמה עלו לי כל ההוצאות האלה. אז אני אגיד לו כאן סיכום, סיגמה, ואני אראה לו בידיים בדיוק את אותם נתונים שהוא אמור לסכום. ונלחץ פעם נוספת על סיכום אוטומטי. ניקח את הנתון הזה מכאן ונעתיק אותו לכולם. אז כרגע הסיכום הכללי של כל אלה, הנה ניתן כאן 1150, כי סיכמנו את כל האזור הזה. אם כאן בנתון הזה אני אקח עוד הוצאה כלשהי, מיד תסתכלו למעלה איך זה נתונים גם משתנים נתונים. גם בתא ההוא, בהתאם לטיפול. לגבי טווח הקילומטראז', כאן תכתבו מה שאתם רואים במונה של האוטו בכל טיפול. אז בטיפול הזה, המונה של האוטו, האוטו היה חדש, 1200 קילומטר. כאן עשיתי 3000, כאן המונה היה 3700. ו-5400. כאן 12150. ו- 15,200, וכאן כבר עליתי ל-20,000. אז כמה נסעת בכל טיפול, בין טיפול לטיפול? בטיפול הראשון האוטו עוד היה חדש, אנחנו לא כותבים. כאן, אני רוצה לדעת כמה נסעת בין הטיפולים. למעשה אני צריך להחסיר, שווה, להחסיר את הערך של מצב המונה כרגע, פחות מצב המונה בטיפול הקודם. והנה אני רואה כאן בדיוק את הקילומטראז', את הטווח קילומטרים שנסענו. וככה אני יכול לסמן את זה לכל התאים האחרים. במקרה הזה,
כאן טעיתי, רואים כאן את הבלגן? מיד רואים שיש בלגן. התכוונתי ל-2370. כרגע זה נראה יותר טוב. נסעת כאן את כל הטווחים האלה, בהחלט זה נראה יותר ברור. אני יכול לסמן את כל המספרים האלה, אולי גם את הראשון, לסמן את כל אלה, ואני רוצה להראות אותם באיזו עוצמה מסוימת. בתפריט בית יש דבר שנקרא עיצוב מותנה. ובתוך העיצוב מותנה, סרגלי נתונים. כשאנחנו ניקח את אחד הכלים האלה, כמו שאתם רואים, הוא צובע בצבע את העוצמה. וכאן בקושי נסעת, אבל כאן נסעת המון, הרגיע הכי גדול מכולם, 6750, תבדוק מה קרה בחודש הזה, אם זה באמת הגיוני. והוא מראה, אז אם כאן אני אכתוב, למשל, לא 20,000, אלא 50,000, אז באמת רואים שהבעיה עברה לכאן, וכאן באמת בכל האחרים אין לנו שום בעיה. אז זה גם איזו אינדיקציה שיכולה להיות לכם לעזר. וזהו, כל מה שנשאר לכם כרגע לעשות, זה רק להזין כרגע את הנתונים של כל הטיפולים, אם כאן בתאריך הזה ביצעתם טיפול 15,000, אוקיי, ונניח כאן שמתם 300, 400, ונתן לו קצת איזה סדרה עולה של מספרים, נסמן את שניהם, ונמשיך אותם ככה קצת למטה, ואז הנה כאן סדרה של מספרים, הנה התוצאה, רואים את יכולת, את כל האפשרות בצורה כזאת, קלה כאן. זהו, זה המודל הראשון, מודל פשוט, נחמד, לסכם נתונים של הוצאות רכב. תעשו דבר כזה על הרכב שלכם, באמת יהיה לכם אינדיקציה מה החלפתם, מתי החלפתם, תראו איזה מקום נחמד ופשוט, לא צריך להיות מסובך, כדי לרכז את כל הנתונים שלכם שם.